פעם, כשהייתי שואלת איך היה בבית ספר, הוא היה עונה, כיף. מאז שהוא בברונר, הוא עונה, בבוקר שיחקנו עם אוהד, ואז שמענו את המוזיקה של מפגש הבוקר, ויצאנו לרקוד עם כל בית ספר. רקדנו כמו שבט הזולו שלמדנו עליהם במטאטי. אז היינו צריכים לעבוד ביחד כדי לבנות אוהל ענקי, כמו בזולו. בקיצור, בגלל שהיה היום יום אנגלית, אז למדנו הכל באנגלית, אפילו ששיחקנו בהפסקה. ואכלנו גם מקושקשת, ועוף, ואבוקדו ותפוח אדמה, וקלמנטינה. ואז היה לנו גם את החוג קרקס, והוא היה יותר מצחיק מהחוג שחמט של אתמול. זה קצת מוזר, אמא, כי למדנו היום לדוגמה מה זה מצולעים. אבל זה לא הרגיש כמו שיעור, כי זה היה כיף. הוא אומר כיף, ואני יודעת שכל החלטה בבית הספר נלקחה מתוך הפרקטיקות החינוכיות הכי טובות בעולם. ויותר מהכל שקטה שהוא מקבל את החינוך הכי טוב שיש.